בלי מפרגן לטובה טננבאום, שמוציא עוד ספר שבו הוא קורא את המסכה והפעם אמריקה פוליטיקלי קורקט עד זוועה, נכון? שלום טוב, מה שלומך? שלום, בוקר טוב לכם, בוקר טוב למאזינים. בוקר טוב, וכבר כתבת זה טלוויזיה, כן? כן, לצופים. רציתי לוודא. זה העברית שלי. לא, מעולה. בסדר גמור, הוא חי בגרמניה, הוא כותב בדצייט, הוא חי באמריקה, הוא מגיע אלינו, הוא כתב ספר על אירופה, אני ישן בביתתו של היטלר, והנה עכשיו שקרים שכולם מספרים על מה שקורה באמריקה. אתה לא יכול פשוט ליהנות מחול? אני משוגע ליהנות מחול, אני אוהב ליהנות מחול, תסתכלי אותי, אני אוהב אוכל טוב, אני אוהב את הכל טוב, אני אוהב את הכל מצוין, אני רוצה שזה ליהנות. אני אדם שמאמין בהנאה, אני לא איש תנועת המוסר, אני אוהב ליהנות, אבל מה שקורה זה עוד פעם, זה כמו שהיה בישראל, עם תפוס את היהודי, וכמו שהיה בגרמניה, זה 6 חודשים לעבור בסביבות ארצות הברית, 27 מדינות, פלוס DC, וושינגטון DC. זהו, אלו מדינות, כי זה חשוב. זה מאוד חשוב, זאת אומרת, צפון, דרום, פעמיים מסביב לארצות הברית. מה שאתה עושה, הטכניקה שלך. ממערב למזרח, צפון ודרום, פלוס הוואי ואלסקה, ולראות את המדינה, וזו מדינה שחשבתי שאני מכיר, כי אני כבר גר הרבה זמן בארצות הברית, במובלעת שלי שנקראת מנהטן, וחשבתי שאני מכיר את אמריקה, וחשבתי שאמריקה, שאני כתוב פה ספר על אמריקה, ה-Great America is. ומה שמצאתי, מצאתי אמריקה מפולגת, מצאתי אמריקה עם גזענות מדהימה. למשל, יש לכם את הגטו, בלק גטוס, שתאמינו לי, במחנות, refugee camps בירדן, נראים הרבה יותר טוב גן עדן, לעומת מה שאני מצאתי באמריקה. איש לא מדבר על זה, ואתה מדבר... ואף אחד לא מדבר על זה. למה? אבל זה כן מתפרץ. אתה רואה בפרגוסון, אתה רואה את ה... אבל זה לא, מה שבפרגוסון זה כלום לא, מה שקורה בכל הזמן זה כלום לא. את רואה אנשים שאת לא מאמינה איך שהם גרים ב-abandoned building, איך אומרים abandoned building בעברית? נטוש. בנים נטושים שנטשו לפני 50 שנה. אין כלום, יש שיח גולה, את רואה אנשים, ואת הולכת שואלת, מה אתם עושים פה? אתה מדבר עם אנשים... Black killing blacks. אתה מדבר... רוצחים אנשים כל בוקר, כל יום, אנשים מפחדים ללכת. זה מדהים כמה עשרות אלפים נרצחים. ואף אחד לא מדבר על זה. ומה שמצחיק הוא... ומאות אלפים בסופו של דבר. מה שמצחיק הוא, ואתה קורא את המסכה הזו מעל פני האמריקאי, שהוא יודע לדבר איתך על מה שקורה בפלסטין, כאשר 2 קילומטר מהבית שלו יש זוועה של... וכשנדבר על היהודים, זה דבר גם שהדהים אותי לראות מה קורה ליהדות אמריקה. מחוץ לאורתודוקסים, יש לך את רוב היהדות אמריקה, האורתודוקסים זה מספר קטן, זה יהודים שכל כך שונאים את עצמם, שזה מפחיד לראות את זה. באיזה אופן? בכל דבר, עושים איזשהו איבנט, וכל האיבנט הוא כמה גרועה ישראל, כמה אפרטהייד ישראל, כמה ישראל לא אוהבת שחורים. שמע, ישראל לא מחזירה להם טובה כבר הרבה מאוד זמן, מגייסים מאות מיליוני דולרים, וישראל בתמורה אומרת להם שהם לא יהודים. אבל לא רק זה, גם על היהודית עצמה הם אומרים את זה. הם אומרים לכם, את הולכת למקומות שאני לא האמנתי לראות כזה דבר, שאומרים שהיהודים באמריקה, הם מדברים על עצמם, שאנחנו גזענים, היהודים פתאום נפחו לגזענים, הם ככה מדברים על עצמם. אנחנו... כאשר ההיסטוריה מספרת וכמובן שישראל זה בכלל מדינה שאסור לדבר אליה, זה אסון קטסטרופי. השנאה העצמית שלא ראיתי בחיים שלי באף גזע בארצות הברית. זה דבר בכלל מפחיד. ויש לך אנשים שאוהבים את היהודים, באים לראות לאיבנטס יהודיים, ומה הם לומדים שמה? שהיהודים הם גזענים, שהיהודים הם, כל מה שקורה עם השחורים בארצות הברית זה השמעה של היהודים. דברים כאלה. זה מפחיד לשמוע את זה, ואתה רואה את זה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. הטכניקה שלך של כתיבת הספרים היא לא, אתה לא עושה רעיונות עומק רבים, אתה פשוט מביא מכל אדם שאתה פוגש משפט. אבל חוכמת ההמון הזאת היא בסוף מייצרת את התמונה. בדיוק כך. והתמונה שעולה של ארצות הברית היא מדינה שכבולה לחלוטין בפוליטיקלי קורקט, נכון? זה בעצם זו הדת החדשה, ואי אפשר להגיד יותר כלום. אי אפשר להגיד כלום. אפילו את הולך למדינות, למשל, זה מדהים. אתה הולך למדינות red, האדומות, שזה קונסרבטיב, like מונטנה, נורת' דקוטה. הצעירים כבר לא מדברים כמו המבוגרים, הקונסרבטיבס, הם מדברים על free Palestine, זה במדינות הקונסרבטיביות, free Palestine, ו-climate change וכל הדברים האלה. כמה אני יודע להצביע על המקומות האלה? 95% זה משהו מאוד מעניין, להיפגש עם ממש אלפים. מה שיצא בסוף, כי אני שואל אותם סדרות שאלות, אני הולך לאנשים פשוט ברחוב, שואל אותם שאלות. והסדרות, יש לי 5-6 שאלות. איך לא עצרו אותך? מה זה? אני לא יודע. ואחד הדברים שמעניין,
ב-95% מהמקרים, אלה שמאמינים ב-climate change, זאת אומרת בצורה כמו שאובמה administration, כמו שהזו של אובמה מאמינים, הם פרו-פלסטיין. אלה שמאמינים, לא מאמינים בזה, הם פרו-ישראל. ואפילו אלה שהם פרו-ישראל, זה, איך שאנשים אומרים את זה, זה ממש יפה. הם בעד ישראל, אלה שהם פרו. בגלל שאלוהים כתב כך בתנ"ך, בבייבל, אבל יהודים עצמם... היינו בפגישה עם ביבי לפני שבוע, בלשכת ראש הממשלה, והוא אמר שלפי סקר גלופ, 70% מהאמריקאים תומכים בישראל. אתה רואה לזה... תלוי איך אתה שואל את השאלות. האמריקאים, זה משהו מאוד מעניין. האמריקאים יודעים לענות תשובות בדיוק כמו מה שאתה דורש מהם. הם לא יגידו שום דבר שאסור ושלא פוליטיקלי קורקט. אבל מה קורה, זה מה שאתה קורא כשאתה מתקשר, אתה עושה טלפונים, או אתה מדבר עם אנשים, זה מה שקורה. אתה מקבל תשובות ב5 דקות הראשונות, 10 דקות הראשונות, נראה הכל יפה, וכולנו אוהבים את כולם, והשחורים והלבנים מסתדרים, והאינדיאנים בכלל חמוד ומשהו לא רגיל. אתה יושב יותר קצת, יושב עוד 10 דקות, פתאום הכל יוצא החוצה. ומה שיוצא החוצה זה 180 מעלות ממה ששמעת לפני כן. וזה מה שקורה בסקריפט, זה גם כן אפילו אייב פקסמן, בזמנו הנשיא של... הליגה למעשה. הוא אמר לי, לפני שיצאת למסע, הוא אמר לי, מה שאתה תמצא, זה לא מה שאנחנו מצאנו. מילה אחרונה, אנחנו כבר צריכים לסיים, אבל אתה נכנסת לתוך שכונות קשות ביותר, שלבן לא נכנס אליהם שנים, ושוטרים אומרים לך, צא מפה, עכשיו החיים שלך בסכנה, ואתה אומר, אני דווקא נכנס. אני דווקא נכנס. למה? למה? כי זה התפקיד שלי. מה מגן עליך? שום דבר לא, זה סקרנות. יש לי תפקיד לכתוב ספר על אמריקה, ולא לשבת בבית שלי ולעבוד בגוגל ולהסתכל מה כתוב באינטרנט ולהגיד מה שכולם, לא כולם, הרבה מאוד מאיתנו בעיתונות עושים היום. הפוינט הוא ללכת למקומות, ואתה רואה את זה, כשאתה הולך למקומות כמו הדוגמה שהבאת, הם לא ראו לבן בחיים שלהם. הם שואלים אותי, מה אתה עושה פה? Hey man, what you doing there? It's like, what? What's the problem you? I said, you're a white man? No white man go come here? אוקיי, אני רק רוצה להזכיר לכם לצופים שהערב ההשקה של הספר הזה זה ביום רביעי הזה, בשעה 8, בית סבתא, תל אביב. אז זהו השקה, אף אחד לא יבוא, אבל הספר מצוין ויקראו אותו. שכולם מספרים, זה שם הספר, חפשו אותו. אני רוצה לצטט, אלונה קמחי על כבוד הסופר, את הטייננבאום הזה הגיע הזמן לעלות על המוקד. יש לי כמה ידידים בלוד שישמחו לעשות את העבודה השחורה וסלמת בחולות של ראשון. איך אתה יכול לקבל משהו יותר טוב מזה? נכון. זה שווה זהב, לא? נכון, זה... אחרי האנרגיות החיוביות האלה, תודה רבה. אורן סמדג'ה הוא הישראלי הראשון שזכה במדליה אולימפית, גם כספורטאי וגם כמאמן.